טוב, אני ברק אבל של גורפינג. ברק אבל מסתובר, אני עושה על $107 הלוך מקום פרק פרק ושוב הדלתות עוד לא נסגרו. עכשיו זה קורה, קדימה לבד, קדם פרטי, שול הדרך, יאללה. לא יודע על מה מדובר, רק אם זה לא מתרסק. ביי ביי, יש פה עניינים אדירים, הנה תחנת פטרו למטה, אפילו נובוטל פה, והנה ההר למטה, יש שפך נהר, מפרץ או משהו לעונן, למעלה הולך להיות קר אחושרותה, יהיה בסדר, יהיה חיים במקום.